היום ערב ראש השנה, הבן הצדיק והאהוב יוסי של רינה הביא ביחד עם אשתו את מתנת החג. יישר כוח על פועלך, תמיד אתה זוכר, לא משנה כמה שאתה עמוס, מאוד מאוד אוהב אותך, אוהב לשוחח איתך על התורה, על המצוות ועל ההלכה למעשה. שבשנה הזאת החדשה הפרנסה שלך תגדל, וגם ההמצאות שלך המדהימות, כמו האחרונה של גז למגזר הדתי להפעלה בשבת ובחגים, שתמשיך להיות פורה. אמן.